אני יודעת בדיוק איפה זה התחיל. ואין לי ממש מושג איפה זה יסתיים. אני חיה כאן כבר 20 שנים, במרחק הליכה מהים. אני מכירה אותו היטב, בכל זמן, שעה, יום. גם אם מפאת חוסר הזמן, לא תמיד יש גישה. אני תמיד מציצה, בדרך ל, עומה. קשה בדיוק לומר, מה זה בדיוק הדבר הזה שמושך אותנו, את רובנו, אל האופק הזה. אבל מי שפשוט אוהב, כנראה ימשיך לחפש את הדרך המובילה אליו. באתי לספר לכם שעם כל הקסם שיש באהבה, אנחנו כולנו, ואני כוללת את עצמי בתוך המעשים האלה. אנחנו לא תמיד שומרים עליה. כך למשל, חשבתם פעם? לאן מתנקזים המים ממכונת הכביסה הישנה שלכם? או לאן מתנקזים המים שאנחנו מורידים כל כך הרבה פעמים ביום דרך האסלה? חשבתם פעם? או שלא כדאי שאתחיל לפרט? מה הם מכילים אותם החומרים הנשטפים עם זרם המים הפרטי שלנו? והישר לאן? אולי באותה הזדמנות גם הספקתם לחשוב כמה מהחומרים האלה הנשטפים בצנרת של כולנו נחוצים לנו? ולמה ניקוז הריחות הזה גורם בזמן שהכביסה שלנו כבר מזמן נקייה ותלויה? או בזמן שבטעות, ממש במקרה, החלקנו פסולת היגיינית דרך האסלה? נכון, כולנו גדלנו על כל הנחלים מובילים אל הים. אבל הים הזה, האם הוא יכול לספוג את כל הקול הזה? כשהייתי צעירה יותר, נהגתי לצאת עם החסקה מעבר לשובר הגלים. לא רחוק מדי, כי עומק מפחיד אותי. אבל עד אחרי השובר בדיוק, כי במקום הזה מתחיל האופק להיפתח קצת יותר. אף פעם לא יצאתי לבד, כי להחזיר חסקה לחוף זה קשה מדי, אפילו יותר מלהחזיק חסקה יציבה בלב ים. המתלווה אליי על החסקה היה מספר לי המון סיפורים. על הים, הוא הכיר אותו היטב, ואהב אותו עוד יותר ממני. הוא הכיר את הים מקרוב, מבלי לפחד מהעומק. אני זוכרת את הפעם הראשונה שהגעתי לים אחרי סופה חזקה של אמצע חורף. אני זוכרת את הפנים העצובות שלו שהוא סיפר לי את האמת המתרחשת בשיא הסופה בעומק הים. אני זוכרת שהוא סיפר לי שבזמן הזה בדיוק, בשיא הסופה, הרשויות העירוניות פותחות את הסחרים ומזרימות לים את הביוב של כולנו. אני זוכרת שרציתי לבכות כששמעתי על כך ולהילחם. רציתי בכל הכוח להילחם, בכל העולם. אך בעיקר אני זוכרת שפתאום התחלתי לפחד אפילו עוד יותר מהים, וכבר לא בשל עומקו. אני זוכרת שהתחלתי לשקול בכובד ראש כל פעם מחדש, אם להיכנס בכלל למים ובאיזה חוף בדיוק. אני זוכרת שכעסתי שבמקום לאפשר לים להתאושש מהלכלוך המצטבר של הקיץ העירוני המעביל והפסולת שנשארה מאז על החוף, הרשויות דווקא מחמירות את המצב. אני זוכרת שדאז התחלתי לעקוב מקרוב על החופים המזוהמים, על הצינורות שנשפכים מהחוף פנימה, ועל עם ישראל בשישי אחר הצהריים של יולי-אוגוסט. התחלתי להבין שהמאבק לא מסתכם בביוב, ולמרות שחישבתי מה זורם מהכיור, הסלב והצנרת אצלי בבית, זה לא הספיק.
הבנתי שהמאבקים בשמירה על הים מתחילים בכלל עוד קודם, כבר בבנייה על החוף, כמו המאבק היום על חוף פלמחים, שאני מקווה שכולכם חתמתם נגדו. המשכתי בהבנה שהמאבק מתמקד במפעלים הגדולים ובהזרמת חומרים רעילים לים. אבל על כך אחראיות מעורבותן של העיריות והרשויות. ואף על פי שעיריית תל אביב זכתה השנה בפרס בנושא קיימות, כולנו יודעים שיש עוד על מה לעבוד. אך בינינו, מעל הכל הבנתי כי ראשית המאבק מתחיל בנו, במעט תשומת הלב שלנו, בעובדה שאם כל אחד ייתן את ליבו רגע אחד יותר לטובת האהבה הזאת, ויחד נבין כי באמת כל הנחלים זורמים אל הים, כל במלוא מובן המילה, אני בטוחה שיהיה ניתן לשמור עליה טוב יותר. כי הרי אף אחד שיושב פה לא שותף לזבל הנערם ביולי-אוגוסט אחר הצהריים, בזמן שעם ישראל עוזב את החוף ואת הים, נכון? ברור. אני בטוחה שאף אחד מאיתנו לא משאיר אחריו רגע לפני שהוא מתקלח, מקלחת מפנקת, לפני ארוחת שבת, פסולת הרסנית על רצועת החוף. ועוד בכוונה, לא ייתכן. מה פתאום? אנחנו? אז נכון, יש גופים שנלחמים בבנייה לא חוקית, במפעלים ובעיריות, אבל איתנו קשה להם. כי קשה לצאת למאבק נגד תרבות המתקות, ובטח ביולי-אוגוסט. אז בשביל זה אני כאן. רק כדי להזכיר לכם, שאני לא יודעת איפה זה ייגמר, אבל בפעם הבאה שסיימתם עם הים, תעיפו מבט לאחור, שהשארתם חוף נקי, ואופק מנחם. או בפעם הבאה שאתם משתמשים בצנרת הביתית שלכם, תחשבו רגע ותחשבו מה הזרמתי, כמה ובעיקר לאן. ואם אתם ממש כבר ממש מאוהבים, תחתמו על העצומה העדכנית בעניין חוף פלמחים, כי לנו לא נשאר הרבה מהחוף הזה, וצריך להשאיר מקום לאהבה.